הקדוש ברוך הוא עלה ברצונו להיטיב, לכן ברא נבראים כדי להיטיב להם. אבל כדי שנוכל לקבל את ההטבה, אנחנו צריכים להשוות צורתנו ליוצרנו. לכן הנבראים צריכים להגיע למצב שהם יכולים לקבל את ההטבה. מהי ההטבה? הרגשת השם, דבקות בבורא. תענוג שמושג על ידי חיסרון אינסופי, שמתמלא במילוי אינסופי. זה מה שאמר רמח"ל, שהאדם לא נברא לה להתענג על השם. האדם נברא חסר בלי סוף, כדי להתענג על השם שהוא בלי סוף. כשאנחנו מחברים אינסוף חיסרון עם אינסוף מילוי, אנחנו מקבלים תענוג שאין לו סוף. הדרך לשם זה על ידי שינוי הצורה, מלקבל על מנת לקבל, שזה הכי רחוק מהבורא, ממקבל על מנת להשפיע, שזה הכי קרוב על הבורא. בפשטות, בגלל הצורך המובנה שבנו, שזה הרצון לקבל אינסוף, מי שלא בקדושה וחי רק על פי גשמי, מרגיש כל חייו חסר. משמע כל החיים אנחנו רצים אחרי גשמיות ותאוות, שהתוקף וההשפעה שלהם קצר, זמני. וזו הסיבה שהריצה לשם היא יומיומי ובלתי פוסקת. לכן, מכאן החוסר סיפוק בחיים שלנו. כי הגשמי יש לו סוף, יש לו מגבלה. לכן אנחנו כל הזמן לא מרוצים, מדוכדכים, בכעס, בדיכאון לפעמים. כי רק אין סוף של הקדוש ברוך הוא, האין סוף של הקדושה, יכול למלא את הצורך שלנו למילוי אינסופי. תשובה, תורה ומצוות בשמחה ואהבה מביא את האדם לשלוות הנפש ולמילוי אינסופי. להיות אחד עם הקדוש ברוך הוא. ברכה והצלחה. באור הטוב הנראה ונגלה. לכל עם ישראל. משיח עכשיו.